ודין קשה ונוקב. לא נתתי אלא מעט מן המעט של הדוגמאות, מעט שבמעט מן הסיפורים. סיפורים חשובים, עובדות חשובות, שמעבירות דברים שלא קיבלנו בבית הספר, לא קיבלנו בתוכנית הלימודים, כשם שלא לימדו אותנו, גם בחינוך גבוה. נתתי הרצאות לפני מורות ומורים להיסטוריה. למה באמת היטלר היה נגד היהודים? מה הוא רצה מהם? מה הפריעו לו? אבל הדברים כתובים כאן במיין קאמפף. זה הספר יצא רק לאחרונה, התירו לתרגם המקם בעברית, זה היה אסור כל השנים. אבל יש לי תרגום קודם יותר שיד ושם תרגם קטעים, להם היה מותר. היטלר טוען בספר שלו שהיהודים הם קומוניסטים. הם עשו את המהפכה ברוסיה. הם הרגו שם 30 מיליון רוסים, את כל האינטליגנציה, בצורה אכזרית ונוראה. ואת זה הם רוצים לעשות לכל העולם. הארץ הבאה בתור זה גרמניה. הם הקימו את המפלגה הקומוניסטית והסוציאליסטית הגרמנית, וזה נכון. אם אנחנו לא נתגבר אליהם עכשיו, הם יחסלו אותנו וישחטו גם כאן 20 מיליון איש את כל האינטליגנציה. וככה הם הלכו מארץ לארץ. כשבסופו של דבר האינטליגנטים היחידים, החכמים היחידים, יהיו רק היהודים. והוא חוזר על זה הרבה פעמים, שלא תהיה טעות. והוא צודק. את המהפכה ברוסיה עשו היהודים. את הצבא הרוסי בנה טרוצקי, שהיה גאון עצום. שונא ישראל שלא היה שני לו. הוא הקים את היפססט כהבריה, המחלקה היהודית של המפלגה הקומוניסטית, שחבריה הלשינו את האבא ואת האמא, את האח ואת הבן. מי שיש לו סידור או אפילו ספר ללימוד עברית, אני כבר לא מדבר על תפילין ומקווה, את הכל הוא הרס, מה אצל היהודים? אבל ודאי אצל הרוסים. בתמונה של פוליט ביורו הראשון, זה כמו הממשלה ברוסיה, מתוך 13 חברים, 6 יהודים. מי הקים את הקג"ב? לפני כן קראו לו NKVD, יהודים. אם כן הדברים טובים מפורש. הוא לא שנא את היהודים בגלל שיש להם פאות. הוא לא שנא אותם בגלל שהם שומרים מצוות. בגלל שהם קומוניסטים. והוא כותב כאן בצורה ברורה. היהודים הרסו את הדת ואת האמונה. הם הפיצו בגרמניה את הכפירה באלוקים. כך הוא כותב. אני מרגיש שליחו של אלוקים לחסל את היהודים, כי הם כופרים בו. את זה הוא כותב כאן. אתם מבינים עכשיו למה הוא לומדים את זה בית ספר? כי מי כותב את תוכניות הלימודים? אותם שמאלנים. הם ודאי לא יכתבו שהיטלר רצה להרוג את היהודים בגלל שהם אבות השמאל העולמי ואבות המרקסיזם, קומוניזם, לניניזם. אבל את זה הוא כותב.